שלום, אני מיכאל מרשת למטייל. בסרטון הבא נדבר על אוהלים רגילים ואוהלי בן רגע. גולשים רבים שואלים מתי לקחת אוהל בן רגע ומתי אוהל רגיל. זה פשוט, באוהל בן רגע מוטות האוהל תפורים לעיריית הבד ומחוברים למנגנון שפותח אותם ממשיכה אחת. זאת אומרת, ניתן להרים את האוהל ממצב מקופל למצב מוכן לשימוש. אוהלים אלו קיימים בגדלים שונים, 4, 5 ואפילו 8 אנשים. והם לרוב מרווחים ומעוברים היטב. אפשר לבנות אותם לבד, ללא עזרת אדם נוסף. משום כך, הם מתאימים מאוד לנופש במזג אוויר נוח. נופש משפחתי על חוף הים או הכינרת, פסטיבלים ואתרי קמפינג. חשוב לי לציין, שואלים אלו יחסית גדולים גם כשהם ארוזים, ועל כן מתאימים לנסיעה ברכב או בג'יפ, והם תופסים מקום רב. אוהלים רגילים, כאלו שנבנה בעצמנו, קיימים בעיקר בדגמים המתאימים לשניים עד 4 אנשים. לכן ישנם דגמים רבים המתאימים לטיולי ותנאי שטח. ניתן לארוז אותם קטן יותר ועל כן לשאת אותם על הגב או בכל בגאז' סטנדרטי. האוהלים הבסיסיים פשוטים ומתאימים לקמפינג רומנטי או חוויית פסטיבל בחוץ. אמנם הם יותר מורכבים להקמה, אך הם קומפקטים יותר מאוהלי בן רגע. אז תחשבו מה עדיף לכם, האם אוהל פחות קומפקטי אך מרווח וניתן להקים בשניות, או אוהל התופס פחות נפח, אך מורכב יותר להקמה. מה שחשוב הוא שתצאו לשטח ותיהנו בקמפינג. עוד על עולם מוצרים וטיפים נוספים, כנסו לחנות הווירטואלית ולאתר למטייל. את המוצרים ניתן למצוא בחנויות למטייל ברחבי הארץ. טיול נעים!